חדשות ספורט יום רביעי 2 במאי ריאל מדריד העפילה אתמול לגמר ליגת האלופות אחרי שוויון 2-2 בספרד מול בייר מינכן, כי במשחק הקודם בחצי גמר ליגת האלופות ניצחה בחוץ ריאל מדריד 2-1 את בייר מינכן. אתמול במשחק הגומלין כבשו לריאל מדריד בנזמה דקות 11 ו-46. לבייר מינכן כבשו קימיך דקה 3 וחמאס רודריגז דקה 63. היום בחצי גמר ליגת האלופות השני המנצחת בסיכום שני המשחקים תפגוש את ריאל מדריד, ישחקו היום רומא מול ליברפול, 22:45. שידור ספורט 5, במשחק הקודם ניצחה ליברפול 5-2 את רומא, והיום יהיה כאמור משחק הגומלין בחצי גמר ליגת האלופות. השידור ב22:45, שידור ספורט 5. כדורגל, מחר במשחקי הגומלין בחצי הגמר של הליגה האירופית ישחקו אתלטיקו מדריד מול ארסנל, במשחק הקודם היה שוויון 1-1. וכמו כן מחר בחצי גמר הליגה האירופית משחק גומלין ישחקו רדבול זלצבורג מול מרסיי, במשחק הקודם ניצחה מרסיי 2-0 את רדבול זלצבורג. כדורגל, וזאת צמרת טבלת הליגה האיטלקית, שלושה מחזורים לפני הסיום: ראשונה יובנטוס 88 נקודות, שנייה נפולי 84 נקודות. כדורגל, גמר גביע המדינה בנוער יהיה בין רמת השרון לקריית שמונה. כדורגל, אריק בנאדו מונה רשמית למאמן מכבי חיפה בנוער. כדורגל, אתמול בליגה הלאומית ניצחה מכבי אכן נצרת 1-0 את נצרת עילית. פתח תל אביב ניצחה 5-1 את עפולה. כדורסל, הפועל חי חיפה בכדורסל ירדה אתמול לליגה השלישית. כדורסל, מחר יהיה הדרבי בתל אביבי הגדול בין מכבי תל אביב להפועל תל אביב בשעה 21:00. על כאן חדשות ספורט, להתראות.